פרשת השבוע, פרשת מקץ, שנת תש"פ, עוסקת הפרשה בירידת האחים למצרים לשבור אוכל. פרשת מקץ זוהי הפרשה שחלה ברוב השנים בימי החנוכה, ומשום כך מחפשים רבים את הקשר בין הפרשה לבין חנוכה. אחד מרבותינו מצא את הקשר דווקא בסעודה שערך יוסף לאחים. שם נאמר הפסוק, ותבוח טבח והחן. אומרים חז"ל, והחן ביחד עם החטא של תבוח, יש לך כאן את המילה חנוכה. כך מביא השילטה גיבוירים במסכת שבס. אם תצרף את האות חטא של תבוח למילה והכן, קיבלת את המילה חנוכה. אומר הדמשק אליעזר, תבוח טבח בגימטריה ממדלד, כמניין נרות החנוכה. תבוח טבח, לא רק שתבוח טבח והכן יש לך חנוכה, גם תבוח טבח זה גימטריה 44, וגם זה הנרות של חנוכה יחד עם השמשים. בספר שמן ראש הוא מביא בשם ספר טיול בפרדס, שאם אתה משתמש בחטא לתבוח לחנוכה, דהיינו אתה מצרף אותו לבהכן, אז לא שייך לצרף אותו ל-44 נרות, כי השתמשת כבר בחטא, השתמשת לחטא של חנוכה. אז מה נשאר? ותבוח תו, זה מה שנשאר. תבוח תו זה בדיוק 36 כמניין הנרות בלי השמש. כך כותב הספר שמן ראש. הוא מביא עוד רעיון בשם ספר טיול בפרדס, שבתבוח בגימטריה חפי, ותו זה נוטריקון של תשיעי בכסלו. תשיעי הכוונה 9 בחודש, החודש התשיעי, הכוונה כל הנס של חפי היה בחודש התשיעי למניין החודשים, שהוא חודש כסלו. עד כאן הרמזים שמצאו כמה וכמה מרבותינו סביב העניין של תבוח, טבח והכן. ידועה ההלכה שמופיעה בשולחן ערוך, שריבוי הסעודות בחנוכה הם סעודות הרשות, שלא קבעום למשתה ולשמחה. חנוכה, בשונה מפורים, הם ימי משתה ושמחה, וכתוב במפרשים שהסיבה שפורים זה ימי משתה ושמחה וחנוכה זה ימי הלל והודאה, כי בפורים רצו לפגוע בגוף, הגוף שלנו, רצו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אז ברגע שרצו לפגוע בגוף, אז לגוף נותנים מתנה באמצעות ימי משתה ושמחה. אבל בחנוכה לא זו הייתה הגזרה, בחנוכה הייתה הגזרה לפגוע ברוחניות, חודש, שבת, מילה. אז מה שנקרא, הפגיעה הייתה בחלק של הנשמה. הנשמה אין לה שום טעם באכילה ושתייה, לנשמה יש טעם בקיום מצוות. אז לכן המענה לזה שרצו לפגוע בקיום המצוות הוא דווקא על ידי ריבוי מצוות, לכן קבעום בימי הלל והודאה. זה בדיוק ההפך מימי משתה ושמחה, כי הפעם הפגיעה היא פגיעה רוחנית, ועל רוחניות הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה על ידי תוספת של רוחניות. לפני שניכנס לנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעמוד בו, היינו רוצים ברשותכם לעמוד על שורה אחת שהבאנו אותה כבר כמה וכמה פעמים מדבריו הנפלאים של המגלה עמוקות באופן רנ"ב בפרשת ואתחנן. כותב המגלה עמוקות, המלחמה של היוונים הייתה ממוקדת כנגד יוסף הצדיק. זה היה הקו עליו הם מיקדו את המלחמה. והוא מביא כמה וכמה ראיות לעניין הזה. א', יוסף בגימטריה מלך יוון. יוסף בגימטריה אנטיוכוס. חוץ מזה, ישנו פסוק בנביא זכריה בפרק ט', ועוררתי בנייך ציון על בנייך יוון. ציון, כידוע לכולם, בגימטריה 156
אותו גימטריה של יוסף. אז כאילו כתוב כאן, ועוררתי בנייך יוסף על בנייך יוון. משמע שהקו שהם מנחים זה מאבק כנגד מה שמייצג יוסף. רעיון נוסף, שמופיע גם במהר"ל, אומר המהר"ל, לכן הם אמרו, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, כי הנושא שמייצג את יוסף, זה בכור שורו, הדר לו, וקרני ראם קרניו. יוסף מיוצג על ידי שור, ויוסף הוא מיוצג על ידי שור, לכן הם כיוונו דווקא, כתבו לכם על קרן השור, הם לא אמרו לשים על המרפסת בבית, הכוונה הייתה דווקא על השור. דיברנו על זה בעבר, אם המטרה שלהם הייתה לעורר את חטא העגל, או המטרה שלהם הייתה לעורר את מכירת יוסף, כל מה שהסברנו בשנים עברו, אנחנו לא הולכים לחזור על דברים שכבר אמרנו. יוסף הצדיק, מבין הגזרות שגזרו היוונים על ישראל, מבין הגזרות שהם גזרו, הם גזרו גזרות על שבת, חודש ומילה. זה מה שנקרא בלשון רבותינו חמש. חמש הכוונה לחודש, שבת ומילה. אלה שלושת הדברים העיקריים שעליהם גזרו גזרות. המושג של הגזרות האלה, וגם זה הסברנו כבר בעבר, אנחנו לא הולכים לחזור על הדברים, הם נלחמו כנגד כל דבר שנקרא קדוש. וזאת למה? מבחינתם דבר שלא רואים בעיניים, מבחינתם דבר שאי אפשר למשש בידיים, אין לו שום מציאות. אין דבר כזה שמישהו אומר שהוא קדוש. מה אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש? למה, מה קרה? יש לך עיניים במיקום אחר ממני? האף שלך נמצא במיקום אחר ממני? במה אתה קדוש יותר? דבר שלא רואים בעיניים מבחינתם לא קיים. דבר שלא ממששים בידיים מבחינתם לא קיים. מה יום מיומיים? מה ההבדל? מה ההבדל בין שבת ליום חמישי? מבחינתם זה אותו דבר. מה זה היום הקדוש? מה ההבדל בין המועדים לבין ימים רגילים בשבוע? אז כל דבר שאי אפשר למשש אותו ואי אפשר לראות אותו לא קיים. לא משנה שתשאל את היווני, שתשאל אותו אם יש לו שכל, הוא יגיד לך שכן, תגיד לו תראה לי. הוא לא יכול להראות לך את השכל שלו, אז תגיד גם זה לא קיים. אתה מבין שיש דברים שקיימים למרות שאתה לא רואה אותם בעיניים, ואתה לא תמיד יכול למשש אותם. אבל היוונים ככה אחזו מזה, ולכן הם נלחמו כנגד כל הדברים שקוראים קדושה בעם ישראל. אז זה קדושת הגוף, זה ברית מילה, וזה קדושת הזמן, שבת קודש ומועדים, וקדושת המקום. הלכו ופרצו 13 פרצות בסורג, במקום שלשם גוי לא יכול לעבור יותר, והם אמרו, אין דבר כזה, מה זאת אומרת? למה אסור לי לעבור? למה? מה קרה? הגוף שלי לא כמו הגוף שלכם? מה קרה? בית המקדש קדוש יותר מאשר רחוב אחר בירושלים? מה קרה? מה זה המושג הזה? אז המלחמה שלהם הייתה כנגד המושג שנקרא קדושה. מבין הגזרות שגזרו היוונים, שניים ממוקדים כנגד יוסף הצדיק. האחד זה ברית מילה, זה יוסף הצדיק, ידוע לכולם, גם בפרשת השבוע, אומר רש"י במקום שבאו להתלונן בפני פרעה, שהוא אומר להם למול, הוא אומר, כל מה שיאמר לכם יוסף תעשו. אמר להם, למה לא שמתם בצד תבואה? אמר, שמנו בצד תבואה, אבל הכל הרכיב. אומר להם פרעה, אז מה אתם רוצים? הוא שם תבואה בצד והצליח, אתם לא מצליחים לשמור את התבואה, אז מה יש לכם טענות? כל מה שהוא אומר לכם תעשו. אז ברית מילה מכוון כנגד יוסף הצדיק, גם שבת מכוון כנגד יוסף הצדיק. מה המיוחד של שבת כנגד יוסף הצדיק? אותו פסוק של השלטי גיבוירים, שהוא מביא תבוח, טבח והחן, אומרים חז"ל, זה היה בשבת. זה היה בשבת, תבוח, טבח והחן, נאמר והחן, ונאמר והכינו את אשר יביאו, מכאן שזה היה בשבת. וחז"ל הקדושים בכמה וכמה מקומות, במדרשי חז"ל, מעמידים את יוסף כסמל לשבת. סמל. איפה זה מופיע? מופיע במחילתא, בפרשת בשלח. היה מהלכים במדבר, היו מהלכים שני ארונות, אחד ליד השני. ארון העולמים, ארון הברית, שבו היו הלוחות, וארונו של יוסף. ואנשים היו שואלים, מה השתנה זה מזה? מה הולכים, ארון של מתים הולך ליד זה? מה מונח בזה? מה התשובה? התשובה היא, קיים זה מה שכתוב בזה. זה שקבור פה, זה שנמצא כאן בארון, קיים מה שכתוב בזה. וחז"ל עושים סקירה, עושים סקירה מה יש שם.
שמגיעים לזכור את יום השבת, שואלים חז"ל איפה הוא קיים זכור את יום השבת, וחז"ל שנאמר וכתוב ותבוח טבח ואכן ואין ואכן על השבת, שנאמר והכינו את אשר יביאו. מקור נוסף שיוסף שמר את השבת מופיע במדרש תנחומה בפרשס נוסוי, ועזרת השם ביום ראשון יהיה שביעי של חנוכה. ומה נקרא בתורה? נקרא בתורה למקריב ביום השביעי נחשון בן היה אלישמע בן עמיהוד נשיא לבני אפרים, נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד. אומרים חז"ל אף אחד בעולם לא הקריב קורבן יחיד בשבת, אין דבר כזה קורבן יחיד בשבת, בשבת מקריבים רק קורבנות ציבור. הפעם היחידה בהיסטוריה שהקריבו קורבן יחיד בשבת היה בזמן חנוכת המשכן. שלושה דברים היו חריגים אז, אחד מהם הביאו קטורת יחיד, הפעם לא מביאים קטורת יחיד וכאן כל אחד מהם הביא כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת, הביאו שעיר לחטאת למרות שלא היה להם חטא, לא היה להם חטא, על מה הביאו חטאת? הביאו חטאת בלי חטא. והדבר השלישי אומרים חז"ל, מעולם לא הקריב יחיד בשבת, הפעם זה לא קרה, הפעם היחידה שהקריבו יחיד בלי חטא היה נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד שהקורבן שלו היה בשבת. והחידוש הגדול, אמר לו הקדוש ברוך הוא, הסבא שלך שמר את השבת עד שלא ניתנה, שנאמר ותבוח טבח ואכן, אתה תזכה להקריב את הקורבן הזה בשבת, ולכן נשיא לבני אפרים אלישמע בן עמיהוד הקריא בשבת. יוצא שיוסף הצדיק הוא מסמל את עניין השבת יותר מכולם, אתה רואה שחוזרים ומדגישים עליו, אף על פי שעל האבות הקדושים כתוב שהם קיימו את התורה עד שלא נתלה, אבל אתה רואה שאצל יוסף מכוונים לנושא הזה של שבת יותר מכל. גם מילה, זה העניין של יוסף, זה הספירה שנקראת יסוד, היא הספירה השישית שמכוונת כנגד יוסף הצדיק. ראש חודש לא כל כך קשור באופן ישיר ליוסף, הוא יותר קשור לאימא שלו, לרחל אמנו, כפי שכבר דיברנו בעבר. רחל אמנו מיוצגת בתפילת המוסף של ראש חודש, במוסף של ראש חודש נאמר ראשי חודשים לעמך נתת, ראשי חודשים לעמך ראשי תיבות רחל. ולמה היא נמצאת בראש חודש? גם זה ידוע, גם על זה דיברנו, כיוון שהקנאה הראשונה בעולם הייתה של הירח, כאשר הירח קנאה בשמש ואמרה אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד, ואילו רחל אמנו ביטלה מעצמה את מידת הקנאה, וביטול מידת הקנאה בא לידי ביטוי בכך שלכן אנחנו מחדשים את הלבנה, אנחנו מזכירים את רחל אמנו בראש חודש. אלה הדברים שכבר דיברנו בעבר, אין צורך לחזור על הדברים. אנחנו היינו רוצים בעזרת השם להתחיל מהשם של היום הגדול, הימים הגדולים והקדושים שאנחנו נמצאים בהם עתה. הימים הללו נקראים בשם חנוכה, זה השם שלהם. והגמרא במסכת שבת בפרק במה מדליקין, שם נמצאת הסוגיה שעוסקת בענייני החנוכה. אומרת הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא מהי חנוכה? שואלת הגמרא מה זה חנוכה, והגמרא מספרת את הסיפור של חנוכה. נקרא את הדברים בפנים. מהי חנוכה? דתנו רבנן, מחפה בכסלב יומי דחנוכה מנה אינון, דלא למשפט בהון ודלא להתענות בהון. וכאן הגמרא מביאה את הרשימה של הדברים שקרה אז, שנכנסו יוונים להיכל, טימאו את כל השמנים שבהיכל, וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, בדקו ולא מצאו אלא פח אחד של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, ולא היה בו אלא להדליק יום אחד, ונעשה בו נס והדליקו ממנו שמונה ימים. לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל ובהודה. רבותיי, אז למה קוראים לזה חנוכה? הגמרא שואלת מהי חנוכה, והגמרא לא אומרת למה קוראים לזה חנוכה, הגמרא רק מספרת שבכ"ה בכסלו יום עדי חנוכה תמנה אינון. אבל למה קוראים לזה חנוכה? תן לי פירוש למה קוראים לזה חנוכה. כותב הר"ן כאן בגמרא שקוראים לזה חנוכה בגלל סיבה אחת, כי החשמונאים נלחמו כנגד היוונים, מתתיהו כהן גדול ובניו, והמלחמה הזאת הסתיימה בכ"ה בחודש כסלו, והוא נקרא חנוכה על שם שחנו בכ"ה,
החשמונאים חנו בחפי, ויות והם חנו בחפי, היום הזה נקרא בשם חנוכה. בא ספר בן יהוידע ושואל, למה לא קוראים לזה נחוכה? לא חנוכה, אלא נחוכה. כמו שאתה אומר בפורים, ונוח מאויביהם, אתה נחת מאויבים, היה צריך להיות כתוב כאן, נחוכה, לא חנוכה. אומר הבן יהוידע, שתי סיבות, א' הוא אומר, בגלל שאם היה כתוב נחוכה, היית חושב שבחנוכה צריך לנוח כמו בשבת ויום טוב, וב' הוא אומר, רצו לפתוח בחטא, כדי לומר לך שהחג הזה נמשך על פני 8 ימים. זה התירוץ שכותב הבן יהוידע. המהרש"א במקום, במסכת שבת, אומר שהימים האלה נקראים ימי החנוכה על שם חנוכת המזבח. היות והיוונים שיקצו את המזבח, כמו שמביאה הגמרא בכמה וכמה מקומות, והיות והם שיקצו את האבנים, כולנו מכירים שאפילו מרים בת בילגה, הגמרא בסוף מסכת סוכה, שמרים בת בילגה נכנסה לתוך בית המקדש, אז מה היא עשתה? בעטה במזבח ואמרה לו, לוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל? אחרי זה היוונים שחטו שם על גבי המזבח הזה, רחמון אליסטן, שחטו עליו חזיר, ולכן היו שחיתו את המזבח הזה, היו צריכים להקים מזבח חדש. ועל שם חנוכת המזבח החדש, נקרא החג הזה בשם חנוכה. חנכו את המזבח מחדש. טוב, היבט בספרו מור וקציה, מביא פסוק בנביא חגי, בפרק ב', פסוק י"ח, שם אומר הנביא חגי שבית המקדש השני נחנך ביום כ"ד לחודש כסלו. אומר הנביא, שימו נא לבבכם מן היום הזה ומעלה, מיום 24 לתשיעי, תשיעי הכוונה חודש כסלו או החודש התשיעי, למן היום אשר יוסד היכל השם, שימו לבבכם. אומר היבץ במור וקציעה, החגיגה שלנו בחפי היא גם מסמלת את חנוכת הבית השני שהייתה ביום כ"ד בחודש כסלו, כך הוא מביא. ולכן היות ולמוחרתו, כך הוא כותב, ביום חפי בחודש כסלו, חנכו בהקרבה ובהדלקה. אם כך הוא אומר, לכן החגיגה שיש לנו בחפי בכסלו זה מפני היום שבו נחנך בית המקדש השני. עד כאן הדברים. ועל פי זה אומר היבץ גם מתורצת השאלה של הבית יוסף שכולם שואלים, ביום הראשון איזה נס היה? אומר, ביום הראשון אנחנו לא חוגגים בגלל זה, אלא חוגגים בגלל שהמקדש בבית השני נחנך ביום כ"ד בחודש כסלו. עד כאן ליקטנו קצת מדברי רבותינו סביב העניין. אבל אנחנו היינו רוצים ברשותכם ללכת לכיוון אחר, כיוון חדש, ולבאר גמרא במסכת שבת דף כ"ב עמוד א'. שואלת הגמרא, איכן מניחים את החנוכיה? כשאתה מדליק את החנוכיה, איפה מניחים אותה? אומרת הגמרא, רב אחא ברי דרבא אמר, מימין. רב שמואל מדיפתי אמר, משמאל. הכוונה שמדליקים את החנוכיה על הפתח, השאלה אם בצד ימין או בצד שמאל. אומרת הגמרא, והלכתה להלכה נפסק משמאל, כדי שתהה נר חנוכה משמאל ומזוזה מימין. מה החיבור הזה ששמים את המזוזה מצד אחד ואת החנוכיה מצד שני? החיבור הזה הוא פשוט, אולי נראה את זה בהמשך קצת יותר בהרחבה. אחד מגזרות היוונים היו לכתוב על הדלתות, כמו שכותבים על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל, אותו דבר הם נצטוו לכתוב לא רק על קרן השור, אלא גם על משקופי הבתים. אין לכם חלק באלוקי ישראל. ויות ועם ישראל לא רצה לכתוב את זה על הדלת, מה הם עשו? הם עקרו את המשקופים, ואז לא היה צורך יותר במזוזה, עקרו את זה. אם עקרו את המשקוף, כבר לא היה צורת הפתח, אז משקוף לא היה, וגם מזוזה לא הייתה. עכשיו שגברה מלכות חשמונאי, גברה על היוונים, עכשיו התיקון בא בצורה כזאת, שמחזירים את שניהם על הפתח, במקום אחד ששם הם ציוו לכתוב אין לכם חלק באלוקי ישראל, שם שמים את החנוכיה, ויות והמזוזה נלקחה, כיוון שלקחו משם את המזוזה כי עקרו את המשקוף, עכשיו גם את המזוזה שמים שם. אז יש לך מה שנקרא תיקון לעניין עקירת המזוזה בימי היוונים.
חזל הקדושים במדרש בשיר השירים בפרק זין אומרים חזל מה יפית ומה נעמת. על הפסוק הזה מה יפית ומה נעמת מביאים חזל רשימה של מצוות שלאחד מהם קוראים מה יפית והמקבילה שלו נקראת מה נעמת. אנחנו לא הולכים עכשיו להסביר את הדברים, זה מדרש ארוך מאוד, רק מה שנקרא את הנקודה שקשורה אלינו. אומר המדרש, אני רק מביא דוגמה, מה יפית בקריאת שמע ומה נעמת במזוזה, מה יפית בתפילין ומה נעמת בסוכה, מה יפית בלולב ומה נעמת בתשובה, וככה רשימה שלמה של מצוות שהמדרש מביא בשיר השירים פרק ז'. ישנה משנה במסכת סופרים, במסכת סופרים אומרת המשנה כך, נר חנוכה מצווה להניחו בפתח הסמוך לרשות הרבים, שתהם מזוזה בימין ונר חנוכה בשמאל, לקיים מה שנאמר מה יפית ומה נעמת. מה יפית במזוזה ומה נעמת בחנוכה. אותו דרשה שחזל דורשים בשיר השירים, המשנה במסכת סופרים בפרק חף אומרת המשנה, מה יפית ומה נעמת, מה שהמדרש לא דורש, מה יפית במזוזה ומה נעמת בחנוכה. מבלי להיכנס להסביר למה מה יפית זה על המזוזה ומה נעמת בחנוכה, אבל זה מה שחזל דורשים. מצאנו כאן חיבור בפסוק בשיר השירים בין החנוכה לבין המזוזה. אני רוצה רק להביא דבר באקראי, שמתי לב לדבר מאוד מעניין. חנוכה, אנחנו אומרים, גם הגמרא מביאה את זה כאן במסכת שבת, בדף חפה לפעמוד ב', שהגמרא מדברת על הניסים של חנוכה, אומרת שם הגמרא. לשנה אחרת, אומרת הגמרא, לשנה אחרת קבעום ועשאום ימים טובים בהלל ובהודה. דבר ראשון, צריך לדעת למה כתוב קבעום ועשאום. ועשאום, מה זה קבעום ועשאום? אתה רואה שהמילה קבעום חוזרת כמה וכמה פעמים. אנחנו אומרים את זה גם בעל הניסים. מה אנחנו אומרים בעל הניסים? וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות ולהלל לשמך הגדול. אנחנו גם שרים בני בינה, ימי שמונה, קבעו שיר ורננים. אתה רואה שהעניין של קביעות, המושג של קביעות חוזר על עצמו כמה וכמה פעמים סביב הנס של חנוכה. למה אני שם לב? כיוון שמי שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו לקבוע מזוזה אצלו בבית, איזה ברכה הוא מברך? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. יוצא שמה? יוצא שהקבוע מזוזה וקבעום ימי הלל והודעה, אתה מוצא שיש להם חיבור. אם אתה אומר מה יפית ומה נעם, חנוכה מצד אחד, ומזוזה מהצד השני, מצאת המכנה משותף גם בקביעה שלהם, קבעום ימי הלל והודעה, וכאן אתה מוצא לקבוע מזוזה. בשאילתות, בפרשת וישלח, עוד חבר, אומרים חזל, ומאן דאמר משמאל כסובר, זה שאומר להדליק את המנורה, את החנוכיה, מצד שמאל כסבר, הוא סובר, דלהבה מזוזה מימין ונר חנוכה משמאל, ובעל הבית בטלית מצויצת באמצע. הבעל הבית שבא להדליק את המנורה צריך להיות אחד עם טלית. זה מה שכתוב כאן. נו, טלית? טלית זה פחות בעיה. ביום כיפור אנחנו מתעטפים בטלית מבעוד יום, ואחרי זה נשארים עם הטלית בלילה. טוב. אבל בא מאירי במסכת שבת ונותן תוספת. מזוזה מימין הנכנס ונר חנוכה משמאל. ופרשו בהגדה ויבוא בעל הבית בתפילין ובטלית מצויצת ביניהם. וזהו שנאמר, חונה מלאך השם סביב ליראה ויחלסם. נו, אז עם מה הולכים כשאתה מניח, כשאתה מדליק את החנוכיה? אתה מניח תפילין, מתעטף בציצית, מזוזה מצד אחד, ונר חנוכה מהצד השני. כמה יש לך פה? ארבע מצוות. אתה מוקף בארבע מצוות. אלה הדברים שמביאים כאן רבותינו סביב העניין הזה. כל אחד, מה?
לא, תפילין לא בלילה, תפילין ביום. אבל מכאן ראיה שההדלקה, תודה, מכאן ראיה שמה? שההדלקה, מתי עושים אותה? בשקיעת החמה ולא בצאת הכוכבים. הנה יש לך כאן ראיה שההדלקה היא דווקא בשמיעת החמה ולא בצאת הכוכבים. טוב, שאנחנו הולכים לחפש את הקשר בין תפילין, ציצית ומזוזה, זו גמרא מפורשת במסכת מנחות. אומרת הגמרא, תנו רבנן, חביבים ישראל כשסביבם הקדוש ברוך הוא במצוות, תפילין בראשיהם ותפילין בזרועותיהם וציצית בבגדיהם ומזוזה בפתחיהם, ועליהם אמר דוד, שבע ביום הללתיך על משפטי צדקך. איזה שבע? אומר רש"י, תפילין שתיים, ציצית ארבע כנפות ומזוזה, ביחד שבע. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל שיש לו תפילין בראשו ותפילין בזרועו וציצית בבגדו ומזוזה בפתחו, הכל וחלקת חיזוק שלא יחטא, שנאמר, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. עד כאן דברי הגמרא מנחות מ"ג. אם אנחנו מחפשים מכנה משותף בין המצוות האלה, חוץ מה שהגמרא מחברת לנו את השלושה, לשלושה מתוך הארבע יש עוד מכנה משותף. שלוש מצוות עוסקות בענייני ראייה. נר חנוכה, אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד. בנר חנוכה מצאנו דבר מעניין, שמי שרואה מזוזה מברך, הרואה נר חנוכה מברך. יש לנו עוד עניין של ראייה בציצית, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, וגם בתפילין של ראש יש לנו, אומר הפסוק, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אז יש לך מה? שלוש מצוות בראייה. מה חסר לנו? מזוזה. מזוזה, אין לנו שם קשר לראייה לכאורה. אבל אם אנחנו הולכים לחפש קשר, הייתי קושר את הקצוות עם פסוק אחד בתורה. הפסוק הוא, מה? יש ראייה של מזוזה. כן, אבל כשאתה מדבר על מזוזה שנמצאת אצלך בבית, וראיתי, הוא לא את המזוזה, הוא רואה את הדם, הוא פסחתי. אז זה לא קשור למזוזה, הוא רואה את הפתח. מה שנוגע אלינו זה פסוק בתורה שאנחנו חוזרים ואומרים אותו כמה וכמה פעמים ביום. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה הפסוק שמחבר לנו את כל ארבעת המצוות האלה. חלק מהמצוות במלואם וחלק מהם בשלישם. כלומר, במזוזה יש לך פרשת שמע והיה עם שמוע. אז יש לך אותם. בתפילין יש לך קדש והיה כי ביאך, שמע והיה עם שמוע. חוץ מזה, בציצית אתה כורך את החוטים על ידי השמש, כשאתה כורך על ידי השמש, יש לך 7, 8, 11, 13. מה הסבב הזה? כותב השל"ה הקדוש, 7, 8 ביחד 15, זה כנגד שם יה, אחרי זה בא קשירה של 11 כנגד השם ו, אז ביחד יש לך י' ק' ו' ק', ואחרי זה 13 זה 1. אז מה זה בא לומר? השם אחד, השם אחד זה השליש האחרון של קריאת שמע. הקריחות שאתה כורך עם השמש, 7, 8, 15, שם יה, אחרי זה ההמשך של יה, לכתוב הוויה, אתה צריך ו' ה', אז 11 זה ו' ה', ואחרי זה 13 זה 1. 1 זה בדיוק השם אחד. כאן יש לנו גם כן שלושה מחוברים. מה חסר לנו? עכשיו חסר לנו חנוכיה. איפה חנוכיה יש לנו עם שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? בא הזוהר, תיקוני זוהר, תיקון י' ג', תוכלו למצוא את זה גם בספר יסוד ושורש העבודה בשער המפקד, ולשון הזוהר, תמני יומין דחנוכה לארבעה ועשרים יומין דאינון ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אומר הזוהר הקדוש, הימים מתחילת החודש ועד חנוכה 24 ימים מכוונים כנגד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. למי שזוכר, דיברנו פעם על 48 ערי מקלט, הבאנו את האור החיים הקדוש שמסביר למה יש 48 קרשים למשכן, 20 קרש לצד צפון, 20 לדרום ו8 למערב. כותב, הוא אומר, זה כנגד ושמתי קדקוד שמשותייך. קדקוד שמשותייך, זה אומר הזוהר, כך הוא כותב, הוא סוד, ושמתי קדקוד שמשותייך. מה הסוד שיש שם?
השוד שיש שם זה פעמיים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ממשיך הזוהר, וביום חפי, זה כנגד שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. למה? כיוון שבשמה ישראל יש 25 אותיות, וחפי בחנוכה, חפי בכסלב, מכוון כנגד שמה ישראל. אומר הזוהר הקדוש, ולכן קוראים לחג הזה בשם חנוכה, על שם שחנו תחת שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. עד כאן הזוהר הקדוש בתיקוני זוהר, תיקון י' ג'. טוב, נפלא ביותר, עכשיו צירפנו. בתפילין יש לך שמה ישראל, במזוזה יש לך שמה ישראל, בחנוכיה יש לך שמה ישראל, ובציצית יש לך השם אחד, שהוא חלק משמה ישראל. אז מצאת כאן חיבור של שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, עד עכשיו, כל השנה, יש לנו את החוט המשולש, לא במהרה ינתק. עכשיו בחנוכה יש לנו ארבע, יש לנו גם את החנוכיה, שגם היא מכוונת כנגד שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והמצוות מתחברות לארבע. אם ככה אפשר להבין את המאירי. אומר המאירי, כשאתה מדליק את החנוכיה, שישמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, תצרף לזה, גם את התפילין, תצרף לזה גם את הציצית, והמזוזה, אז יש לך את כל החבילת המצוות הזאת, שהכל סובבת סביב שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. בספר צרור המור, לאבי אברהם סבא, מרבותינו גולי ספרד, בפרשת ואתחנן, על הפסוק שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, כותב הספר צרור המור את הרעיון, והוא אומר, הוא לא שמע את זה מאף אחד, והוא לא ראה את זה בשום מקום. צריך לדעת שבתקופות ההם לא היה להם הרבה ספרים עם מה ללמוד, אבל הוא אומר בדיוק את מה שאמרנו עכשיו, הוא אומר מדילי. אני מקריא לכם פרשת ואתחנן על הפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ואני הצעיר, אברהם סבא, רוצה לגלות לך כאן מה שנתגלה לי בלי ספר ובלי מלמד. אני רוצה לגלות לך משהו שלא היה לי ספרים וגם לא רבה. ומעולם לא ראיתי ולא שמעתי פירוש תבניתו. לא ראיתי ולא שמעתי את הפירוש הזה. למה קוראים למועד החשמונאים חנוכה? מה זה השם הזה? כל המועדים יש להם קישור וטעם עם המועד. פסח, פסח על בתי בני ישראל במצרים. סוכות, הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה. פורים, על שם הפור. אבל חנוכה על שם מי? לא אמרו בו טעם. אלא, הגמרא שואלת מהי חנוכה, מה אתה מצפה לשמוע? שיגיד לך למה קוראים לזה חנוכה. הוא לא מביא. אלא דתניא בחמישה ועשרים בכסלו, יום מדי חנוכה. אבל לא מסבירים לך מה זה חנוכה. תגיד מה זה חנוכה. וכן אמרו חנוכה, חנו בקפה. זה מה שאמרנו, מה שאומר הר"ן, שהשם חנוכה שחנו בחפי. רצה לומר, ב-25 בכסלו, ועדיין יש לשאול, מהו השם חנוכה? כותב כאן צרור המור, אני לא אעריך, כי זה לוקח כמעט שלושה עמודים בספר, כותב הצרור המור, הניצחון של החשמונאים על היוונים היה בכוח התורה. כי היוונים רצו להשכיחם תורתך ולהעבירה מחוקי רצונך. וביטלו אותה מתורה, והניצחון שלהם היה בכוח התורה. מאיפה אתה רואה? אתה רואה שאחר כך, בשעה שהם גברו עליהם, מה אתה אומר? מסרת זדים ביד עוסקי תורתך. יוצא, אומר הספר צרור המור, שהניצחון היה בכוח התורה. איפה זה מופיע? אומר הספר צרור המור, כתוב בכ"ה בכסלו, שאתה מצרף בית כ"ה והי, קיבלת את המספר 27. וזה הנס נעשה בשמן זית זך, זך בגימטריה 27, ומספר האותיות של התורה הקדושה הם 22, פלוס 5 אותיות של מנצפח, קיבלת 27, אז הכוח שבו גברו החשמונאים על היוונים, היה בכוח התורה, זה הכוח, כוח התורה שנקראת שמן זית זך וכולי, הוא מסביר בהמשך, ולכן מסרת גיבורים ביד חלשים, למה החשמונאים היו חלשים? כיוון שהם עסקו בתורה, והתורה מתשת כוחו של אדם. אז הוא ממשיך הלאה ומסביר שהכל נעשה בכוח התורה הקדושה. זה החלק הראשון שלו, מתפרס פה על כמעט שלושה עמודים. הטעם השני
שנקרא חנוכה, בלי תוספת ב', לא בחפי, חפי, מיוסד על פסוק בפרשתנו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. דע לך, שהשם הזה, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, הוא סוד הייחוד. ייחוד, אתה מייחד שמו של הקדוש ברוך הוא. ובכוח זה, כותב הספר צור המור, אפשר לנצח את האויבים. הכוח שיש בשמע ישראל, זה כוח שאיתו מנצחים אויבים. מאיפה אתה יודע? שמשה רבינו רצה להרוג את המצרי, אומר צור המור, הוא השתמש בשתי פעמים של קריאת שמע, שנאמר, ואיפן כובחו, איך הורג אותו? על זה קריאת שמע. איפה אתה אומר קריאת שמע? בקריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, יש 25 אותיות. משה רבינו הולך להרוג אותו, במה הוא הורג אותו? בשמע ישראל, שמע ישראל של בוקר, שמע ישראל של בערב, ואיפן כובחו. והשורש של זה, כותב הצור המור, ממה שנאמר, כה יהיה זרעך. והוא ממשיך הלאה להסביר שבאמירה הזאת ששמע ישראל, כשבן אדם לא יכול לעסוק בתורה, והוא יש לו בעיות שונות ומשונות, שיגיד את הפסוק הזה, והפסוק הזה כולל את כל התורה כולה. ממשיך הלאה צרור המור ואומר, כמו שמשה רבינו הרג את המצרי בכובחו, אותו דבר החשמונאים, מרוב צרות וגזרות לא היו יכולים לעסוק בתורה, אבל היו מייחדים את שמו של הקדוש ברוך הוא בפסוק שמע ישראל, שיש בו חפי אותיות, ובכוח זה הייחוד ניצחו את אויביהם, עד שלזה קראו שם המועד הזה חנוכה, כי זה שמו האמיתי בלי תוספת ב', לרמוז הייחוד של פסוק שמע ישראל, שיש בו חפי אותיות, וזהו חנוכה. וכך הוא ממשיך הלאה, מי שירצה יראה אותו בפנים, צור המור, פרשת ואת חנן, דברים נפלאים ביותר. לאחר הדברים של בעל צור המור, שמקורם כאמור בזוהר, רק הוא לא היה לו ספר ולא רבה, אז הוא אומר, הוא אמר את זה מעצמו, והוא כיוון לדעתו של הזוהר הקדוש, שהחג הזה נקרא חנוכה, על שם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כל אחד שואל את עצמו, מה זה? מה זה השם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שדרכו מנצחים את האויבים? כדי להסביר את הדברים, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. כתוב בחז"ל, ויש לזה גם מקור בגמרא, חוץ ממדרשי חנוכה, שהיוונים גזרו שאסור להזכיר שם שמיים. ולשון חז"ל במדרשי חנוכה, אמרו היוונים, כל מי שיזכיר שם שמיים, ידקר בחרב. אומר המדרש חנוכה, וכתוצאה מגזרה זו, הרבה מישראל הפכו למינים. אי אפשר לברך, אי אפשר לומר אם ירצה השם, בעזרת השם, אסור להזכיר את זה, למה? כי היוונים רצו להשריש לנו שאין אלוקים. אין, מה שאתה לא רואה לא קיים. מה זה אם ירצה השם? אם אתה תרצה אתה בא, אם אתה לא תרצה אתה לא בא. מה אתה מכניס בכל מקום? אם ירצה השם, בעזרת השם, השם יעזור. על כל דבר, יהודי אין לו מילה אחת שהוא לא מזכיר. איך אמרו רבותינו? עצת השם, אתה רוצה לדעת, עצה מהקדוש ברוך הוא, שהדבר הזה יצליח, בכל מקום תכניס היא. מה זה היא? תהפוך את ההיא הפוך. אם ירצה השם, היא תקרא אותו הפוך, א' י' עצת השם, אתה רוצה עצה מהקדוש ברוך הוא, שכל דבר יצליח, בכל דבר תגיד, אם ירצה השם, בעזרת השם, ברצות השם יתברך, תכניס שם שמיים בכל מילה שאתה אומר. היוונים לא נתנו לנו לעשות את זה. אסרו עלינו לברך, אסרו עלינו להזכיר שם שמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם היוונים, אמרתם שכל מי שיזכיר שמי ידקר בחרב, אני קובע הלל לשמי, שמונת ימי החנוכה. אני אקבע עכשיו הלל לשמי, יגידו הלל, כולם יברכו ברכה, לא רק אשכנזים שבראש חודש מברכים ברכה, גם בני עדות המזרח, וזאת למה? כי יש הלל השלם, וכולם מברכים, הספרדים מברכים לגמור את ההלל, האשכנזים מברכים לקרוא את ההלל, כולם מברכים ומזכירים שמה, הללו את שם השם, יהי שם השם מבורך, ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם השם, מזכירים כמה וכמה פעמים את שם השם. אם אמרנו קודם שהמלחמה של היוונים הייתה כנגד יוסף, אין לך אחד שמזכיר שם שמיים יותר מיוסף. בפרשה הקודמת מה כתוב? וירא אדוניו כי השם איתו. איך הוא ראה שהשם איתו? אומר רש"י, שם שמיים שגור על פיו. כל רגע הוא מזכיר שם שמיים, שלא היה שמו של הקדוש ברוך הוא זז מפיו. היה נכנס לשמשו והוא מלחש. ואומר ריבון העולמים, אתה הוא ביטחוני, אתה הוא פטרוני, תתנה לי לחן ולחסד ורחמים בעיניך.
ובעיני כל רעי ובעיני פוטיפר אדוני. ופוטיפר אומר לו, מה אתה מלחש? כשפים אתה אומר? מה אתה כל הזמן מדבר שם? שואל אותו פוטיפר. אמר לו, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שימצא חן בעיניך. לפיכך כתיב, וירא אדוניו כי השם איתו. פירוש הדבר, הכל מכוון כנגד העניין הזה של הזכרת השם. השבת, יוסף יוצא מבית האסורים בראש השנה, כמו שהגמרא מביאה בראש השנה, דף י' א', שבראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, הוא ניצב מול פרעה, והוא מספר לו, שמעתי, תשמע חלום לפתור אותו, במקום שיגיד לו, בטח, אני מומחה לחלומות, אנחנו כבר דור שביעי של פותרי חלומות, אני מומחה לחלומות. מה הוא אומר לו? בלעדיי, אני שום דבר. אלוקים יענה שום פרעה, אני שום דבר. הוא לא מייחס לעצמו כלום. ויוסף חוזר עוד 4 פעמים על המילה אלוקים. מה הוא אומר לו? את אשר האלוקים עושה, יגיד לפרעה. הוא הדבר אשר דיברתי אל פרעה, אשר האלוקים עושה, הראה את פרעה. ואם נכון הדבר מי עם האלוקים, הוא ממהר האלוקים לעשותו. כמה פעמים הוא מזכיר פה אלוקים? 5 פעמים הוא מזכיר שם אלוקים. גם פרעה כבר נכנס לו לראש שיש אלוקים. מה הוא אומר לו? הנמצא איש אשר רוח אלוקים בו, גם הוא מתחיל להזכיר, למרות שפרעה חושב את עצמו לאלוהה, הוא מזכיר שם שמיים. אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין אבון וחכם כמוך. נו, עכשיו גם הוא מזכיר כבר שם שמיים. הפך פרעה הזה, למרות שבשלב מאוחרת הוא קיבל אלצהיימר, לקח לו זמן, אבל כשמשה רבינו בא, הוא אומר לו שהשם אמר לשחרר את ישראל, שם הוא אומר, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. למרות שיש קצת שינוי, שם לא כתוב אלוקים, שם כתוב לא ידעתי את השם, זה הוויה. נו, אז יכול להיות שזה מה שנקרא אלצהיימר חלש, זה לא כל כך חזק. אבל בכל אופן אומר, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. אבל כאן גם פרעה מתחיל לדבר דיבורים של שם השם, הנה מקבל על עצמו. אם היוונים רוצים להילחם כנגד יוסף, רוצים להילחם כנגד הקדושה של יוסף, אין לך אחד שמזכיר שם שמיים על כל צד ושל כמו יוסף. אז אם אומר המגלה עמוקות שהמלחמה של היוונים היה כנגד יוסף, יוסף הסמל שלו, יזכור שם שמיים על כל צעד ושעל, ואת זה הם רוצים להחריט, את זה הם רוצים לבטל, אז מה הם עושים? כל מי שיזכיר שם שמיים, מה יקרה לו? ידקר בחרב. רבותיי, הייתי רוצה להיכנס, לנסות ולהבין מה הסוד הטמון באמירת קריאת שמה לנצח את המלחמות, שבזה גברו החשמונאים על היוונים, ומזה נגזר השם חנוכה, אליבא דהזוהר, ואליבא דברי הצרור המור, חנוכה, חנו בחפי, בזכות חפי אותיות של שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כדי להיכנס לעומק הדברים, צריכים ללמוד גמרא במסכת סוטה בדף מבית, שהגמרא הזאת מתבססת או מבארת פסוקים בספר שמואל בפרק י' ז'. מתייצב שם גוליית הפלישתי מול ישראל, השכם והערב, והתייצב 40 יום. הגמרא שואלת שם במקום בסוטה מבית עמוד בית, למה התייצב גוליית השכם והערב? אמר רבי יוחנן, כדי לבטלן מקריאת שמה. דבר ראשון כתוב פה, שכל עם ישראל אמרו בבת אחת שמה ישראל. כי אם הוא רוצה לבטל אותה מקריאת שמה, אם אחד מתפלל ותיקין, אז הקריאת שמה שלו היא ב6:30 היום. אחד שמתפלל במניין של 7, אז קריאת שמה זה ב7:25. אחד שמתפלל במניין של 8, אז זה ב8:25. אחד שמתפלל ב7:30, זה 5:05. איך אתה מבטל? כמה זמן אתה צועק? אני לא מדבר על כאלה שאומרים קריאת שמה, כשמחברים קריאת שמה של בוקר עם קריאת שמה של בן 40. יש גם כאלה, ברוך השם, שעד 12:30 לא מבחינים בין יום ללילה. אתה רואה אותם, נותן לה שכבי בינה להבחין בין יום ולילה. אז הקריאת שמה שלהם היא קצת יותר לכיוון מנחה, כשהשמש פונה למערב, ומכוונים שזה גם ישפיע לקריאת שמה שעל המיטה בסייעתא דשמיא. אבל באופן עקרוני, שהוא ביקש לבטל קריאת שמה של שחרית ושל ערבית, משמע שכולם אמרו ביחד. אחרת מה שאח שהוא יבטל, הוא מבטל כאן, בבית הכנסת הגדול, הוא לא מבטל את בית כנסת איצקוביץ'. זה לא שייך לבטל, אלא מה? כולם אמרו קריאת שמה ביחד, ואז הוא קרא ועשה רעשים כדי לבטל אותם. נפלא. שואלת הגמרא, למה? מה הוא רצה?
40 יום, כנגד 40 יום שבהם ניתנה תורה. לכן הוא עשה את זה 40 יום. רבותיי, מה הוא רוצה דווקא לבטל אותם מקריאת שמה? ישנם עוד כמה וכמה דברים שאפשר לבטל אותם. התשובה היא, כי ידע גוליית שהכוח של עם ישראל להגנה מפני האויבים זה רק באמירת שמה ישראל. שמה ישראל זה הכוח שנותן לעם ישראל להילחם כנגד האויבים. מאיפה אנחנו לוקחים את זה? זו גמרא במסכת, שם במסכת סוטה דף מבית. הגמרא שואלת, למה התורה בפרשת שופטים בפרק חף פותחת התורה? שמה ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תארצו מפניהם. אומרת התורה, אתם יוצאים למלחמה, אל תפחד, אל תפחד. למה אל תפחד? כי הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תפחד. שואלת הגמרא, למה התורה פותחת בשמה ישראל? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אומר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אפילו לא קיימתם אלא קריאת שמע שחרית וערבית, אין אתם נמסרים בידיהם. הכוח שלך להילחם כנגד האויבים זה בקריאת שמע. בא הרמב״ם בהלכות מלוכים בפרק ז', כותב הרמב״ם, מי האיש הירא ורך הלבב, כמשמעו שאין בליבו כוח לעמוד בקשרי המלחמה, ומאחר שיכנס אדם בקשרי מלחמה יישען על מקווה ישראל ומושיעו בעת צרה, וידע שעל ייחוד השם הוא עושה מלחמה, וישים עושים נפשו בכפו, ולא יירא ולא יפחד, וכל הנלחם בו בכל ליבו בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיעו רע. לשון הרמב״ם בהלכות מלכים. מהו הכוח? זה הכוח ששמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אומר המהר"ל שם בחידושי האגדות במסכת סוטה, אותו דבר מופיע בגור אריה בפרשת שופטים, שזכות קריאת שמע מסייעת לנצח, לפי שישראל דבוקים בכוח אחד שמאמינים שהקדוש ברוך הוא אחד ואין בלתו, ומאחר שאין מלבדו הוא גובר. וזהו שנאמר בפרשת האזינו, ראו אתה כי אני הוא ואין אלוקים ממדי, אני עמית והחיה, מחצתי ואני ארפה ואין מידי מציל. עד כאן דברי המהר"ל, מה מונח בכוח הזה של קריאת שמע. הבן יהוידע לוקח את הגמרא במסכת ברכות, שכל הקורא קריאת שמע על המיטה כאילו שיש לו חרב פיפיות בידיים, כמו שנאמר בפסוק, כתוב בפסוק, רוממות כל בגרונם וחרב פיפיות בידם, לעשות נקמה בגויים תוכות בלאומים. אומר הבן יהוידע, יוצא שקריאת שמע, אחד שקורא אותה, יש לו חרב עם חוד משני הצדדים, חרב פיפיות. מה זה פיפיות? שתי פיות. איזה פיות? קריאת שמע של בוקר וקריאת שמע של ערב. ומצאת כאן את החוד הזה משני הצדדים. למדנו קצת על העניין הזה של קריאת שמע ומה החוזק שמונח כאן. לפני שנתקדם הלאה, נקרא פסוק אחד בתורה בפרשת שבוע הבא, כאשר יוסף נחשף אל האחים ואומר להם, אני יוסף. מה הוא אומר? הוא אומר שם יוסף הצדיק, מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים, רדה אליי אל תעמוד. שואל הבן יהוידע, מה הוא רוצה להודיע? שהוא נמצא במצרים? והוא אומר שנקרא אמה, הוא מנהיג על מצרים. אמרת אליו, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים. זה כמו שלהבדיל יגידו, הקדוש ברוך הוא שם אותי לאדון על הג'וקים. מה אתה בא להגיד? הוא בא להגיד דבר אחד, אם אבא ישאל, איך יכול להיות שאני במצרים נשארתי שלם? תגידו לו, כה אמר בנך יוסף, הבן שלך אמר דבר אחד, אמרתי קריאת שמע. אמרתי קריאת שמע זה הכוח שמבדל אותי מהאויבים. מה זה כה? כמו שנאמר, ואיפן כה וכה ויר כי אין איש, קריאת שמע של בוקר וקריאת שמע של ערב. אומר הבן יהוידע, אותו דבר גם כאן, זה העניין של כה. אומות העולם ידעו את הכוח הזה שיש בקריאת שמע, והיות והם ידעו את הכוח שיש בקריאת שמע, לכן הם ניסו בכל דרך אפשרית למנוע מעם ישראל לומר קריאת שמע. אז בואו נלמד פסוק במגילת אסתר. מה קשור במגילת אסתר? אנחנו כרגע בחנוכה שרים גם שירים שקשורים למגילת אסתר. קרות קומת בראש ביקש הגגי בן עמדתה. אז אנחנו מזכירים את פורים גם בחנוכה. נפלא ביותר.
אומר אחשוורוש, אומר המן לחשוורוש, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אומר הילקוט, ילקוט שימוני, או תו תו ריש נון דלת, אמר המן לחשוורוש, הם פותחים את בקני הכנסת, וקוראים דברים שאי אפשר להשמיע, ואומרים שמע ישראל, וואה, אומרים שמע ישראל, אז מה? הכוח שיש להם לגבור עלינו, זה אמצעות שמע ישראל, ואחר כך עומדים בתפילה, ואומרים ברוך אתה השם, מכניע זידים, אז גם מכניע זידים, וגם קריאת שמע, אז הם מתכוונים להכניע אותנו. אומר הרוקח, איפה זה רמוז? ודתיהם שונות מכל עם, ראשי תיבות שמע, שונות מכל עם, ראשי תיבות שמע. אומר הילקוט, מגילת אסתר, תף רף נשנון זי, תף תף רשנון זי, תניה, יעשו עץ גבוה 50 אמה, אומר המדרש, עץ אורכו 50 אמה, ורוחבו י"ב אמה, וחשב בדעתו, שבזמן קריאת שמע, יתלה את מרדכי. אומר המנות הלוי שם במגילת אסתר, למה בקריאת שמע? כי אשתו מה אמרה לו? אמרה לו, הוא בבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי. למה בבוקר? אומר המנות הלוי, פשוט מאוד, אמרה לו, תתלה אותו על העץ, אתה יודע מתי? עוד לפני שהוא יגיד קריאת שמע. למה? כי באותו רגע שהוא יגיד קריאת שמע, לא תוכל לעשות לו כלום. למה? הוא מוגן. אם הוא אמר קריאת שמע, הוא מוגן. לכן מה? תלך עכשיו לחשוורוש. תשים את העץ באמצע הלילה, על הבוקר שהמלך קם, תגיד לו שיתלו את מרדכי על העץ. מתי יתלו אותו? יתלו אותו לפני קריאת שמע, ואז תוכל לגבור עליו. אומר רב חיים ויטל, אותו דבר יש לנו בפרשת השבוע שלנו. איפה? בפרשת השבוע שלנו, אומר יוסף הצדיק לממונה על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים, ויסקתם, זה הרי מנשה, אומר יוסף למנשה, תקום אחריהם, תרדוף אחריהם, תשיג אותם. ואמרת להם, תגיד להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? שואל הרב חיים ויטל, למה להזדרז? מהר, מה אומר לו? תלך תרדוף אחריהם ותשיג אותם. אומר המדרש תנחומא מקץ, אמר יוסף למנשה, אם ירחיקו, אין כל בריאה יכולה להם. אם הם יתרחקו מהעיר, גמרת, לא תצליח לגבור עליהם. למה? אומר רב חיים ויטל, מסיבה פשוטה. אם הם יצאו מהעיר, הם יגידו תפילת הדרך. אם יגידו תפילת הדרך, לא תוכל לעשות כלום. למה? הם יגידו, יש להם הגנה. עם ההגנה הזאת, לא תוכל לגעת בהם. אותו רעיון שאומרת זרש, אומרת לבעלה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי על העץ. למה? בבוקר. מה מונח על הבוקר? הבוקר דבר אחד, עוד לפני שיגיד קריאת שמע. טוב. להמן זה לא כל כך הסתדר. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. רבותיי, להמן זה לא כל כך הסתדר. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. באותו רגע שנדדה שנת המלך, שואל המלך, מי בחצר? אומר, המן בחצר, קורא לו. מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? יקחו את הסוס וחובו ברחובות העיר וקראו לפניו וכו'. יפה. מהר! קח את הלבוש ואת הסוס ועשה כן למרדכי היהודי. לאיפה הוא הולך? הולך לחפש את מרדכי. איפה מרדכי היה? בישיבה. ברגע שהוא לוקח אותו ומרכיב אותו על הסוס, שואל המדרש, מה אמר מרדכי כשהוא היה על הסוס? מה הוא אמר? הרי צריך להתפלל משהו, להגיד, נשמע כל חי, משהו צריך להגיד, לא? מה אמר? חד אומר, הרוממך השם כדיליתני ולא שימחת אויבי לי. אומר רבי פנחס, בקריש מה היה עוסק? הוא קרא קריאת שמע, למה? אמרנו בבוקר אמור למלך, מה בבוקר? עוד לפני שהוא קורא קריאת שמע, עכשיו לקחו אותו לסיבוב על הסוס, אז מה הוא עשה? קרא קריאת שמע, יוצא שהכוח להגן עליך מהאויבים, איפה נמצא? הכוח נמצא בדבר אחד, בקריאת שמע, שם נמצא הכוח. רבותיי, מאיפה זה נלקח? הסוד של קריאת שמע, להתגבר על האויבים, נלקח ממקור אחד. המקור הזה נמצא בספר שמואל, בפרק י' ז'. שם מסופר בנביא,
שהגיע גוליית, כידוע לכולם, שגוליית הגדול הזה הוא בן של אורפה, אחרי שאורפה נפרדה מנעמי וחזרה הביתה. נולד לבן שנקרא גוליית, וחז"ל מביאים במסכת סוטה מה עברה אותה אורפה בשעה שפרשה מנעמי, ונולד אותו גוליית הפלישתי, והוא הולך להילחם כנגד ישראל, וכפי שאמרנו, והפלישתי הזה, השכם והערב, חירף וגידף מערכות השם צבקות, ולכן ביטל את ישראל מקריאת שמה. מגיע הגוליית הזה, עטור בבגד קסקסים, הבגד הזה היה לו גם כובע של נחושת, כאן הנביא מביא בדיוק, ויצא איש הביניים ממחנות פלישתים, גוליית שמו מגת גובהו שש עמות וזרת, וכובע נחושת על ראשו, ושריון קסקסים הוא לבוש, ומשקל השריון 5,000 שקלים נחושת. הוא הולך עם חצי טנק מרכבה על הגוף שלו, וככה הוא מתנייד. עם זה הוא בא להילחם עם ישראל, עומד מולו שאול, ולא יודע איך מתמודדים עם זה. מגיע דוד המלך, אחרי שכבר נמשך על ידי שמואל להיות מלך על ישראל. הוא מגיע לשם ואומר לשאול, אומר לו, תן לי, אני ארוג אותו. שואל אותו שאול, מה פתאום? אתה לא תוכל להרוג אותו, למה? נער אתה, הוא איש מלחמה מנעוריו. מה אתה חושב, אתה תוכל לגבור על גוליית? הוא עם כוחות עצומים. ויאמר דוד אל שאול, רואה היה עבדך לאביו. דבר ראשון, אומרים המפרשים שם בנביא, יש לי זכות אבות, אני קיימתי בהידור מצוות כיבוד אב. ומה? הוא בא הארי והדוב ונשא שא מהעדר. הגיע אריה ודוב ולקחו שא מהעדר. ויצאתי אחריו והקיתי והצלתי מפיו. לקחתי את השא חזרה. ויקם עליי, וקם אריה עליי, החזקתי בזקנו והקיתי והמתי. רבותיי, אתה עם בא אריה, מה אתה אומר? או שאתה אומר וידוי, או שאתה אומר שמה ישראל, או שאתה עולה על עץ, ויש לך זמן להגיד גם שמה ישראל וגם וידוי. יש לך זמן. מגיע אריה, דוד המלך אומר, יצאתי למלחמה כנגדו, והרקתי אותו, את האריה ואת הגורים שלו, ואת הדוב ואת הגורים שלו. נפלא. לא רק זה, הוא גם תפס את השא החוצה. מה הוא עשה איתו? כותב הגרו, וכך כותבים עוד כמה מפרשים, הוא לקח את השא הזה, שחט אותו, ועשה מהאור שלו, הוא עשה חגורה, והחגורה הזאת הייתה על הבטן שלו, כדי לזכור כל יום את הנס שהקדוש ברוך הוא עשה איתו. הוא אומר, לכן כתוב כאן בפסוק, כתוב ולקח שא, יש מקום שכתוב ולקח זה, הוא הראה לו, אתה רואה? הנה, זה הכבש, אתה רואה? את זה הוא לקח, שחטתי אותו, ועשיתי לו סימן, למה? כדי לזכור כל הזמן את הנס שהקדוש ברוך הוא עשה לי. אומרים חז"ל, וכך מביא רש"י, אמר לו דוד המלך לשאול, אף פעם לא הבנתי מה הקדוש ברוך הוא נתן לי כזה תעוזה ללכת להכניע את אותו אריות, אריה וגוריו ודוב וגוריו. מה פתאום? על מה ולמה? אתה הולך להכניע אריה וגוריו? בדרך כלל אדם רואה אריה, אם הוא אדם נורמטיבי, אומר, עזוב אותך, מחו לך, תיקח מה שאתה רוצה, ושלום על ישראל. מי מתעמת איתו בכלל? מה פתאום קיבלתי תעוגה כזאת? עכשיו אני מבין למה. הקדוש ברוך הוא אמר, יבואו ימים שאתה צריך להיאבק עם עוד חיה רעה אחת, קוראים לו גוליית, אז שיהיה לך מה שנקרא שעשית אימונים. אחרי שעשית אימונים, תוכל לעשות את זה. איפה זה בא לידי ביטוי? יש גמרא במסכת בבא מציע. תשת חושך ואי לילה, בו תרמוס כל חייתו יער. מי אלה? אומרת הגמרא, אלו רשעים שדומים לחיות שביער. יוצא שרשעים דוגמת גוליית דומים לחיות שביער. ואם אני הצלחתי להכניע את האריות ואת האריה וגוריו ואת דוב וגוריו, עד הם יכניע את גוליית. נפלא. אומר לו שאול, אומר לו, בבקשה, אתה רוצה ללכת? אני מוכן לתת לך. ויאמר דוד, השם אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. ויאמר שאול אל דוד, לך, והשם יהיה עמך.
ויקח מקלו בידו, הוא לוקח מקל, איזה מקל? כתוב בחזל, זה המקל שהיה ביד יעקב אבינו, שהוא עבר את הירדן, הוא המקל שהיה ביד משה רבנו, כשעשה את המופתים, והוא המקל שעכשיו בידיים של דוד המלך. ויבחר לו 5 חלוקי אבנים, הוא הרים מהרמצפה 5 חלוקי אבנים מן הנחל, אבנים חלקות, וישם אותם בכלי הרועים אשר לו ובילקוט, וכלעו בידו, ויגש אל הפלישתי, היה לו רוגטקה, כדי לקלוע בגוליית ממרחק. ויבט הפלישתי, הפלישתי הזה רואה את מי הם שלחו, מי הנציג שהולך להרוג אותו, היה בטוח יבוא אולי טרקטור D9 עם שופל ארוך לתת לו מכה, יבוא משהו אחר, איזה טומוהוק, שום דבר, מגיע אחד עם מחבט של בייסבול, מגיע כזה עם מחבט, והוא הולך להכניע אותו. הוא מאוד נפגע, אני בניתי קסקסים ושריון, וזה שוקל ככה וככה, ואני 600 וזרת, חשבתי אביאו איזה אבן אחת, שוקל את טונה וחצי, ועשה טרח, ואני אראה אם הקסקסים ישברו או לא, הוא בא אליי מקל. ויבט הפלישתי, ויראה את דוד ויבזהו, כי היה נער ואדמוני עם יפה מראה. ומה הוא אומר לו? הכלב אנוכי, מה אתה מביא לי? כפן. ויאמר הפלישתי אל דוד, הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות. ויקלל הפלישתי את דוד באלוקיו. אומר הספר משבצות זהב, על זה אנחנו שרים בליל הסדר, אוטוטוט ליל הסדר, כבר אפשר להתחיל לנקות. מה כתוב? כתוב שבליל הסדר אנחנו שרים בסוף ליל הסדר, מי שנשאר ער, ואתה חוטרה ויקרא לכלבה. אומר, מה זה חוטרה? זה מקל, ויקרא את הכלב, איזה כלב? גוליאת, שקורא לעצמו הכלב אנוכי. לא סתם הוא קרא לעצמו כלב, מי שמכיר את הגמרא במסכת סוטה, ייתכן שהוא שייך משהו לכלב בעניין הזה. טוב, ויאמר דוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, ואני בא אליך בשם השם צבקות אלוקי ישראל, מאחות ישראל אשר חרבת. וישלח דוד את ידו אל הכלי, ויקח משם אבן, ויקלה, ויח את הפלישתי אל מצחו, ותטבע האבן במצחו, ויפול על פניו ארצה. למה דווקא זה קלה במצח? כי הוא היה חוצפן, הוא חירף מערכות ישראל, ואתם יודעים למה יש ציץ על המצח, אומרת הגמרא בכמה מקומות בשעת, כי ציץ מחפר על עזות מצח, והיות הוא היה חוצפן, אז לכן הוא תקע לו את זה דווקא בתוך המצח שלו, נפלא ביותר. רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, למה הוא לקח 5 אבנים? 5 אבנים? אומר המדרש, כנגד 5 חומשי תורה. אחד אומר, כנגד 5 ספרים שכתב דוד המלך בתהילים. אחד אומר, כנגד שמו של הקדוש ברוך הוא, 1, 2, כנגד אהרון הכהן, שהיה גואל אדם של חופני ופנחס, וכנגד אברהם, יצחק ויעקב. בא הזוהר הקדוש ואומר, לא, 5 אבנים, אתה יודע כנגד מה? כנגד שמע ישראל, השם אלוקינו השם. אמר דוד, ריבונו של עולם, אם כולם יעשו 1, אני גובר עליו. דוד מכניס את היד שלו לתוך התיק, ואז הוא מוציא, הכניס שם 5 אבנים. מה הוא מוצא? אבן אחת. הוא עומד עם הרוגטקה, עם המקלע, הולך לסלוף עליו. יש לו ברוך השם, עטור קסקסים, יש לו גם כובע מנחושת. טוב, נחושת גם קשור ליוון, מי שקצת מכיר את מדרשי חז"ל. יוון היו חוצפנים, וגם הוא היה חוצפן, ולכן הוא גם לבש כובע מנחושת. טוב, כותב השח על התורה, אמר דוד, ברזל, עד היום היה אסור להשתמש בך לקדושה. בתרומות ללכת המשכן, אין ברזל, זהב וכסף ונחושת. בנו את המקדש, לא השתמע בברזל. ברזל אסור להיכנס לבית המקדש, למה? אינו בדין שיונף, אומרים חז"ל, המקצר על המעריך. אין, ברזל לא נכנס. אמר לו דוד, אם אתה פותח לי פתח ואתה נותן לי מקום להיכנס, אני מכניס לך לקדושה. מיד חתיכה מהברזל התכופפה, היה לו קוקייה בראש, ותפס, הכניס לו בול בפנים, והרג אותו. נו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עשה לו נס כפול, שגוליית לא נפל אחורה, בדרך כלל אחד שכותב כזה זפת מקדימה, היה צריך לעוף אחורה. נו, אבל הקדוש ברוך הוא ידע שהדתיים לא אוהבים כל כך לעשות ג'וגינג, אז הביא לו אותו מקדימה, שלא יצטרך ללכת 600 וזרת. אז הוא צנח קדימה, ואז הוריד לו את הראש, נפלא ביותר.
טוב, אומרים חז"ל שלכן אף על פי שפעם מלו על ידי זכוכית ועל ידי צור, כמו שכתוב בתורה ותיקח ציפור הצור, אומר השח על התורה שם על הפסוק הזה, ותיקח ציפור הצור ותכרות עולת בנה, שמעתי למה צור ולא סכין, לפי שהברזל לא היה לו חלק בקדושה, שנאמר לא תניף עליהם ברזל, אומרת התורה. לזה לא נזכר סכין בתורה. אבל שבא דוד להרוג את גוליית, ולקח חמש אבנים ונעשו אחד, ויעקב הנחושת על ראשו, אמר הקדוש ברוך הוא לברזל, תרקח את עצמך, שיקנת בך האבן, ועשה לך חלק בקדושה. זה איזמל של ברית מילה, וסכין של שחיטה. וזה אחד הדברים שהשליט הקדוש ברוך הוא הרך בקשה. טוב, נפלא ביותר, יש עוד קטע אחד, אפשר גם להביא גם אותו. בספר המניג, בסוף שוט להלכות שחיטה הוא כותב, ולמה אנחנו שוחטים בסכין יותר משאר דברים החותכים? שהיה מעשה בירושלים, כשחלק המלך דוד חמישה חלוקי אבנים מן הנחל להילחם בגוליית הפלישתי, היה הכובע ברזל על ראשו. אמרה האבן לכובע, תן לי מקום ואכנס בראש הפלישתי, וענה הוא הכובע, לא אתן לך מקום בעבור ישראל. למה? שאינם משלימים עם הברזל שום מצווה. אני לא מוכן. עם ישראל החרימו אותי, אני לא רוצה לשתף איתם פעולה. אם אתם אוכלים, יש לך סכין על השולחן, מה אתם עושים? מסירים אותו. אתם שונאים אותי. בברכת המזון אתם גם מחביאים אותי. כדי שלא יהיה שם מצוי באותה מצווה. אמרה לו האבן, דע לך, השולחן דומה למזבח, ואינו בדין שיעלה המקצר על המעריך. לפיכך חובה עלינו להסירו מהשולחן. אבל אל יחר בעיניך. בשכר זה תזכה לשתי מצוות. שיהיו מוהלים בברזל, מכאן ואילך, כי קודם לא היו מוהלים, אלא בצור, ונאמר, ותיקח ציפור הצור, ושוחטים מברזל. מיד נתן לעקוב המקום, ותתבע אבן במצחו, כן יובדו כל אויבן. עד כאן ספר המני, פירוש נפלא נוסף לעניין הזה. טוב, רבותיי, יוצא שמה, שהוא הרג אותו באמצעות אבן. מה זה אבן? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם, אחד. שואל בעל הטורים בפרשת תצווה, מאיפה לקח דוד המלך שאפשר להרוג באבן של שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? אומר בעל הטורים, ואותו דבר מופיע ברימזר רבנו יואל ביתר הרחבה, בפרשת תצווה נאמר, שישה משמותם על האבן האחד, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השני. נו, שישה משמותם על האבן האחד, מה זה? ראשי תיבות שמע, שישה משמותם, כמה אותיות היה על כל אבן? 25 אותיות, אומרת הגמרא בסוטה. אז שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אז אם ככה מצאת, שאבן אחת מתאחדת, נהיית לאחד, וזה הכוח להכניע את האויבים על ידי זה. עד כאן הדברים שלנו. רבותיי, דברים נפלאים. חנוכה זה שמע ישראל, אבל צריכים ללכת עם משהו הביתה. עד עכשיו דברים נפלאים, בלי שום לקח מוסרי. מה זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד? אומרים את זה כל יום, בטח 4-5 פעמים ביום. אחד, אומרים את זה, מי שאומר קורבנות, אנחנו אומרים שמע ישראל, ותורתך כתוב למור, שמע ישראל. אחרי זה אנחנו מייחדים את שמו פעמיים באהבה ואומרים שמע ישראל. אחרי זה שמע ישראל. יש כאלה שאחרי אז ישיר, ובתורתך כתוב למור שמע ישראל. גומרים את זה, יש לך גם בסוף, אחרי עלינו לשבח, יש כאלה שאומרים שמע ישראל. מזכירים את זה על כל צעד ושעל, מזכירים שמע ישראל. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, בא לומר, ישנה הנהגה של הקדוש ברוך הוא בטבע, שנקראת בשם אלוקים. הטבע בגימטריה אלוקים. הטבע בגימטריה אלוקים, ולכן הנהגת הקדוש ברוך הוא בטבע, נמצאת תחת הנהגה שנקראת אלוקים. הנהגה שהיא למעלה מגדר הטבע, נקראת בשם הוויה. זה שם י' כ' ו' כ'. אני רוצה ברשותכם לעמוד על מה שאנחנו אומרים בכל יום. שמע ישראל, תשים לב ישראל, השם שאותו אתה מכיר ממערכות הטבע הוא אלוקנו, זה אותו אחד. השם שאתה מכיר אותו בהנהגות של למעלה מגדר הטבע הוא אלוקנו, זה אותו הנהגה של הטבע. שלא תחשוב שיש הנהגה שנקראת אלוקנו ויש הנהגה שנקראת השם. השם ואלוקנו זה אותו דבר, זה השם אחד. הכל זה נס, הכל זה הנהגה על טבעית. אלא מה?
שדבר שאנחנו רגילים אליו כל יום, מה שאנחנו רגילים כל יום, זה נראה לנו דבר טבעי, אין בזה שום חידוש. דבר שמתחש אחת לכמה זמן, מזה אנחנו מתרגשים. אבל ולא היא. כותב הרמב"ן בסוף פרשת בו, שהרמב"ן מדבר על מצוות המזוזה ומצוות התפילין, כותב הרמב"ן. ומן הניסים הנסתרים הגדולים, המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים, שהם יסוד התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו, עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, הכל בגזרת עליון. רבותיי, שאדם קם בבוקר מהמיטה, זה נראה לו נס? לא. ברוך השם, נראה לו דבר טבעי. הוא קם בבוקר, פתח את העיניים, ברוך השם, הוא בודק אם הכל עובד, ויורד מהמיטה באיטיות או בזריזות, התגבר לעבודת בורו, מזנק מהמיטה, הכל בסדר. זה נראה לו, קרה פה איזה נס? דבר טבעי, הנהגת הטבע, מה שאנחנו קוראים לו. מתי זה נס? אם קורה בוקר אחד שהוא קם מהשינה, והוא רואה שכל צד שמאל לא עובד. לא עובד. הוא מנסה להרים את יד שמאל, לסדר את הכיפה על הראש, והוא רואה שזה לא זז. הוא רוצה להגיד מודה אני, וזה לא יוצא. הפה שלו רוצה להוציא מודה אני, וזה לא יוצא. והוא רוצה לצעוק הצילו לאחד הילדים שיזמין מדה, גם זה לא יוצא. הוא רק יודע לעשות, עושה איזה קול, ומישהו בא לראות מה הזקה. הוא נכנס לראות, ואז הוא הולך לצדיקי הדור, וצדיקי הדור נותנים לו איזה ישועה, וברוך השם, בתוך 5 דקות השתחרר הפקק במוח, והקריש הלך, והכל עובד. אז מה הוא אומר? נס, ברוך השם, נס. ואתמול שלשום מה היה? מה היה שלשום שקמת מהמיטה? ועכשיו מה הוא רואה? עכשיו הוא מתחיל להבין שמה? שזה שהוא קם שלשום זה נס, וזה שהוא קם לפני שבוע זה נס, וזה שהוא קם לפני שבועיים. אומר הרמב"ן, מן הניסים הגדולים, אתה מודה בניסים הנסתרים. אחרי שראית נס, שהקריש הלך, עכשיו אתה מודה שמה? שגם זה שאתה קם בבוקר זה נס. אלא מה? אנחנו רגילים. הרגילות מה עושה? רגילים לניסים, זה כבר לא, זה הפך להיות טבע. זה שאתה קם בבוקר זה טבע, זה שאתה פותח את העיניים בבוקר זה טבע, זה הנהגה של טבע. זה שאתה לוקח זרע ושם אותו בתוך האדמה, והוא מצמיח עץ, זה נראה לנו טבעי, אבל תדע לך שהכל זה ניסים. הכל זה נס, אלא מה? ההנהגה שלנו צריכה להגיע למסקנה. והשבות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ולארץ מתחת, אין עוד. העולם הזה, למרות שהכל נראה טבע, הנהגה כולה של נס. זאת הנהגה, וזה מה שאנחנו צריכים לחיות. למה אני אומר את זה? כי כולנו יודעים מה שהגמרא מביאה במסכת תענית. רבי חנינא בן דוסא, שחי על ההרגשה הזאת, זאת הייתה הרגשה שלו, כאשר הבת שלו הדליקה את נרות השבת, במה הדליקה? בחומץ. והייתה עצובה, אמר לגברת, מה את חושבת, ששמן דולק כיוון שיש בו את התרכובת הכימית כדי שידלק? השמן דולק, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו לדלוק. אותו קדוש ברוך הוא שאומר לשמן, יכול להגיד גם לחומץ. מה זה? זה הנהגת הטבע. אדם שחי שהכל הוא נס, אז מה זה משנה אם הנס הוא בשמן, או שהנס הוא בחומץ? זה אותו נס. למה אני רוצה לומר, למה אני רוצה להביא את זה? כי אנחנו היום חוזרים בכל יום כמה וכמה פעמים, לפחות בתפילות. מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, ורשעים ביד צדיקים, וזדים ביד עוסקי תורתך. רבותיי, כולנו אומרים שכאשר מעטים מנצחים את הרבים, זה נס. כאשר חלשים מנצחים את הגיבורים, זה נס. נכון? זה ודאי. ורבותיי, ושגיבורים מנצחים את הגיבורים, זה לא נס. כשמאה אלף חיילים מנצחים 100,000 חיילים, זה לא נס. זה גם נס. אז מה אתה רוצה לומר? אני רוצה שתתבונן. שברגע שחלש מנצח את החזק זה נס, גם שהחזק מנצח את החזק זה גם נס. זה אותו קדוש ברוך הוא. אותו קדוש ברוך הוא שיכול לעזור לך ב-13 חשמונאים מול רבבות יוונים, עוזר לך ברבבות חשמונאים מול רבבות יוונים. זה אותו קדוש ברוך הוא. לא השתנה שום דבר. הנהגה של הטבע גם היא נס. אלא מה? אנחנו התרגלנו לטבע. הטבע הפך חלק מההרגל שלנו. ולכן צריכים לדעת שבחנוכה,
צריכים לסלק את ההרגל הזה. ולכן שואלים אותנו, עד מתי מדליקים את נרות החנוכה? עד שתכלה הרגל מן השוק. תצא מההרגל. ההרגל הזה שאתה חי בו, שהכל זה טבע, תצא ממנו. תבין שהכל ניסים. למה אני אומר את זה? פשוט מאוד. כיוון שאדם שחי בהרגשה של ניסים, של טבע, מבחינתו יש מגבלות. הוא מוגבל. הרופא אמר, אין לזה תרופה. אין. אם הרופא אמר אין תרופה, זהו, הרופא אמר. הייתי אצל הרופא הכי גדול בעולם, הוא אמר אין תרופה. אתה נמצא בידיים של הרופא, לרופא אין תרופה. אדם שחי בטבע אין לו תרופה. הקדוש ברוך הוא הכל אצלו נס. גם כשאתה לוקח כדור לכאב ראש, זה לא נס שזה מעבר ככאב ראש. הכל ניסים. אז הקדוש ברוך הוא שמרפא אותך באופטלגין, יכול לרפא אותך את המחלה הכי קשה בנורופן. אותו דבר. אותו קדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא אין מגבלות. אין מושג כזה של מגבלות אצל הקדוש ברוך הוא. אין מגבלות ברפואה, ואין מגבלות בפרנסה. אין אחד שאומר, אני, גמרנו, אין סיכוי. אני בחיים לא התחתן, נפגשתי כבר עם 80 בחורים, לא הולך. אדוני, הקדוש ברוך הוא כל יכול. אין מגבלה. אין מגבלה לעצירה בשידוכים, אין מגבלה לבריאות, אין מגבלה לפרנסה, אין מגבלה להכרות, אין מגבלה לכלום. הקדוש ברוך הוא כל יכול. הכל הוא יכול לעשות. ואין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא עוצר במשהו. אנחנו צריכים להכניס לנו לראש שאין הנהגה של טבע, הכל הנהגה של נס, הכל ניסים, והקדוש ברוך הוא משדד מערכות תבל למען עם ישראל. כלפי מה הדברים אמורים? אני רוצה לקחת את זה לתובנה מאוד פשוטה. רבותיי, אנחנו חוזרים במהלך החנוכה 5 פעמים על המילה יד. מסרת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, ורשעים ביד צדיקים, וזדים ביד, 5 פעמים יד. יש כאן רמז, למה? יש כאן רמז, לוותר את מסת בנימין, ממסות כולם, 5 ידות. אז זה הרמז, מה זה בא לומר? הידיים של הקדוש ברוך הוא, 5 ידיים יש כאן, ביד, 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 ביד. הידיים של הקדוש ברוך הוא גדולות, תאמינו לי, אם הוא רק רוצה לתת, כשנבקש, והקדוש ברוך הוא רוצה לתת, הוא יכול להושיע את כולנו, כל אחד מהצרה שלו. אמר לי השבוע הרב שושן, רעיון כל כך יפה, כל כך התרגשתי ממנו. הוא סיפר שבימי המצור בירושלים, בימי הצרה, היה עוני מחפיר. היה עוני כזה מחפיר, שאמא שלחה את הילד שלה, אמא לא יודע, מיל, לשוק לקנות לה, בצל אחד ותפוח אדמה אחד. זה מה שהיא שלחה, בצל אחד. הילד הגיע לשוק, וראה בשוק ערמה, דוכן שלם מלא דובדבנים. דובדבנים, אדומים, מסוכרים, גשמק. בחיים הוא לא ראה דבר כזה. רק בתמונות, לא יודע אם אז היה תמונות בכלל, טוב. הוא עומד ליד הדוכן, וכל כולו, הפה שלו מתמלא ברוק. הוא לא אוכל, אבל כמו נרות חנוכה, אין לנו רשות להשתמש בהם. אלא לראותם בלבד. והוא בולע את הרוק, ושוב פעם הוא מסובב את הלשון, וככה מה שנקרא, במקום לאכול, רק להריח. אבל הבית מסתכל עליו, מסתכל עליו, מסתכל, איך קוראים לך? מושיקו. מושיקו, אני מרשה לך לקחת, אתה יכול לקחת מותיק. ומושיקו לא לוקח. נשאר לעמוד מול הדוכן, ומסתכל על המוכר. בולע עוד פעם את הרוק, מסובב את הלשון לצד השני. מושיקו, אתה יכול לקחת. מושיקו לא לוקח. אבל הבית מסתכל עליו, הוא כל הזמן עם הלשון. עושה ככה. תופס הבעל הבית שקית ניילון. תופס חבילה של דובדבנים, שם בשקית, קח מושיקו ולך. ומושיקו לוקח והולך. יפה. הוא בא הביתה, בצל אחד, תפוח אדמה אחד, וחבילה דובדבנים. מה זה מושיקו? ספר לך אמא, הייתי בשוק, הייתי דוכן, עמדתי לידו, וואלה, אין לך מושג, לא ידעתי כמה רוק יש לבן אדם. כל הזמן עלה למעלה רוק, כל הזמן עלה לי, והוא ראה אותי ככה, העיניים שלי יוצאות מאחורים, אמר, זה סקה פיקוח נפש, אולי בולמוס, אמר לי, מושיקו, כך, לא לקחתי. המשכתי לעשות לו קולות,
ואז אמר, מושיקו, כך, לא לקחתי. אז הוא לקח חבילה ושם בשקית. מושיקו, אם הדוד אומר לך כך, וזה מאוסר, בשכשו של הבדס, למה לא לקחת? אומר, אמא, הייתי לקח, כמה אני יכול לקחת? כל היד שלי חמש דובדבנים. אמרתי, אם הוא ייקח, הוא אחת בוכתה שלו, 100 נכנסים בתוכו. חיכיתי שישים לי בשקית. רבותיי, כלפי מה הדברים אמורים? אנחנו אומרים בברכת המזון, ונעל תצריכנו, השם אלוקינו, לא לילה מתנת בשר ודם, ולא זה לבעתם, אלא מה? כי אם לידך. בן אדם מכניס את היד לכיס, הוא מיליונר. מכניס את היד לכיס, כמה יכול לתת לך? כמה? 100,000 דולר. כמה נכנס ביד אחת? 100,000 דולר. זה מה שכנס. כך, תיקח לך, רבילה. זה בידיים של מיליונר, אבל הקדוש ברוך הוא. כי אם להיות חם, להיו! כמה יש הכנס של הקדוש ברוך הוא? כמה הוא יכול לתת? נמצאים בימים שהקדוש ברוך הוא מפעיל 5 ידיים. מסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יכול לשלוח בריאות לחולים ופרנסה לרעבים ושידוכים למעוכבים וילדים לעקרים. הקדוש ברוך הוא יכול לשלוח לכולם כל טוב סלע מרצון שבאמת בחג הזה נזכה כולנו לאורה של תורה ולאורו של משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.